Shalom Aleichem, hier ist eine besondere Grab. Hachaver, Rabbi Yehuda, Ben Rav Yechiel, Mainz. Halach Tamim, also es gegangen mit Hashem vollständig, ועבד את קונו באמונה, דרת גוד גדינט באמונה. עסק במעשים טובים, דרת גימר דקוטטטן, בקהל ובמשפחה, אין דגימיינדה, און אין די פמיליה. קירב ילדיו, דרת נא גימר זיין לקינדר, לתורה, למצווה ולעירה, דרת ביי גיברכט און ננטר גימר זיין לקינדר, צום תורה, צום מצוות וצום גוטס פרוכט. יצ קומט אין טרגדיה. כשלוקחה ביתו ממנו, בן זיין לטוכטר וודפונים ארמורדת, נשבר ליבו, זיין הרציס גיברוכן, אז זה סבר אין הרצנס ברוך קומפלט, כי נפשו קשורה בנפשה, וזיין זה לבר מת איר פרבונדן, זו ושתית גשרים ביעקב וניוסף, נפשו קשורה בנפשה, נפטר בשם טוב, ביום תת זיין תמוס, טוב שין בייס, מת דריון זיפציק יארה, und gebeirrt ich zwei Tage später. Und hier unten steht geschrieben zu Sikaron, seine Tochter Matela oder Matle Else, Haneima, die Eingenehme, Atehora, die Reine, Shenafla, Bidei, Harotzrim, dass sie wurde durch Mörders, Yamea Meleim, ihre Tage waren voll, אהבה, ליבה, ועבדה, ועזרה להוריה ולעניים. ונזיד גארבייטת פירי אלטרן ונצו די ארמה. זיז גשטורבן גנץ יונק מתפרציק יארה. וזי תפרציק יארה, ולא נשמע שום דבר ממנה. זיוודא ארגן וויר מורדת ונזי דמטמן נישטס גהרת. זיר טרגיש. Also für den Papa, der Arme, wo sein Herz ist gebrochen, richtig gegangen, Yechiel Mainz, und für seine Tochter, Motale Else oder Matle Else.